אנחנו נמצאים עכשיו בתוך מגפה שמכה את העולם, ויש, ברוך השם, עם ישראל לא נפקד ממנו איש, ממש לא שאנחנו מבדיל, כמו שהבדיל במצרים, בין ישראל מבדיל. יש כמה סגולות שחכמינו אמרו שהן מועילות וצריך לאחוז בהן. אחד, אנחנו קוראים בפרשה, מחצית השקל ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם. זה דבר ראשון, צדקה, חסד, זה דבר שעושה הרבה ישועות, ויש בגמרא סיפור גם על רב וגם על רבונה, שהיה מגפה בעיר שלהם, ובשכונות שלהם לא היה כלום. אומרת הגמרא, כולם חשבו בגלל רב, בגלל רבונה, אומרת הגמרא, לא. היו שם בשכונה שלהם אנשים שעושים חסדים, אולי בזכות רב ורבונה, אבל לא משנה. והחסדים האלה זה צדקה תציל ממוות. אז צריך לזכור את זה, זה דבר חשוב. דבר שני, כתוב בזוהר, מפורסם, כתוב בפסוקים. כתורת, כתורת, אמירת הכתורת, זה כתוב שאהרון הכהן, כשהוא הלך עם הכתורת, זה עצר את המגפה. אז ללמוד פשוט את הכתורת, לומר אותה, ולהתחבר לבית המקדש. ויש עוד כתוב, בטור מביא את זה, שמאה ברכות, מאה ברכות דוד המלך תיקן כדי לעצור את המגפות. אז מאה ברכה, מאה ברכות, אדם גם אומר, אבל צריך לומר אותם בשמחה. הרב אליהו אומר, סגולה, כשאתה אומר ברכות השחר, תרקוד. אמר לפעם למישהו, לא נעים לך? תלך לחדר סגור, תרקוד. פוקח עברי, זוקף פופים, תרקוד. אז מאה ברכות בשמחה. ומי שנגיד נשים שלא, ברוך השם, יש להם ילדים בבית וזה, לא יכולות לברך להתפלל שלוש תפילות ביום, שאומר רבן ישחי להגיד, תודה רבה לך השם, הכנרת מלאה. ברוך, תודה, השם ברך, ברוך השם, הכנרת מלאה, ברוך השם, לא נפקד ממנו איש, ברוך השם, יש ממשלה, ברוך השם, תגיד 100 פעמים ביום ברוך השם. כן, זו סגולה גדולה. ותהילים, תהילים עם אדם, הוא, אשתו, ילדים, זה. בשבת, יאספו את כולם להגיד תהילים. זה ברכה גדולה. ואפשר לעשות אפילו משחק כזה עם הילדים בסעודת שבת, שכל אחד יגיד דבר טוב ויגיד עליו תודה רבה. זה סגולה גדולה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו, לא נפקד ממנו איש, אמן.